אחי, מה המצב? הכל טוב? כן, וואלה, לא תאמין. מה לא מאמין? המח"ט היה בישיבת מח"ט התחת, כשהוא יצא, אתה לא יודע מה הוא הודיע. מה הוא הודיע? יש אישור מכת שמש. יש אישור מכת שמש? יש אישור מכת שמש. אורזים ובאים. יאללה, תזוז. יאללה ביי. סלמת. שלום, על הכיפק. התכנסנו כאן למבצע מכת שמש. היה אישור מכת שמש. אנחנו מתחילים בהונאה. למעשה התחלנו, עכשיו אני מתקשר לאורן מוסיאנו להגיד מזל טוב למיכל. ועל הדרך, להתחיל את ההונאה. אני לא פה. הוא לא פה. טל! איזה תפריט עכשיו? מה תפריט? איזה תפריט? מה תפריט? אני במסעדה. במסעדה? איפה אחי? לא, בטח לך אין קליטה. איפה? איפה אתה? מתי הגעת? וואלה, ומה, הגעתם עכשיו? הגעתם עכשיו? אדוני, אין לי זמן. אוקיי, בסדר, תביא את מיכל נגיד לה מזל טוב, בקיצור. תביא את מיכל נגיד לה מזל טוב. שו ילדת יום הולדת. מה המצב? תחת. תקשיבי יקירתי, אני קצת ממהר, קצת קצר בזמן. את שומעת? קצת קצר בזמן, אז אני אגיד לך המון מזל טוב. אמרתי שאני קצת קצר בזמן. אי לכך ובהתאם לזאת אני אגיד לך המון מזל טוב. ואני אנסה להתקשר קצת יותר מאוחר, פשוט נהיגה וכאלה, בסדר? על הכיפק, אוהבים אתכם הרבה. גם אנחנו. יאללה מיכל. ביי. שלום, כמו שאתם רואים, עכשיו השאלה רק איך מכניסים, זה כמו בדיחה, איך מכניסים 11 בלונים עם הליום, 3 אנשים פלוס טרונגול. פלוס טרונגול? כן. ו3 בלונים קטנים שעוד צריך להביא, איך מכניסים את כל זה ליונדאי גט. לפי דעתי, לא אפשרי, בואו נפתור. יאללה. טוב, אז ככה זה נראה שעודד מאנו, המכונה עודד, וקהל ציטרון מנסים להוציא איזה 18 בלוני הליום מתוך יונדאי גט. בוא נראה מה יקרה. עכשיו, כל זה כמובן בשביל ההפתעה של מיכל ואורן. יפה. פס, לא, הנה הבלונים שלנו. מה השארת אותו לבד עם כל הבלונים? הוא מסתדר. טוב, נו, בטח הבנתם, עולים, מסדרים, נותנים בהופעה, יאללה, פה מלחמה. טל, אתה כזה יפה. עכשיו זה מצלם כאילו? כן. איזה יופי. טוב, רגע, נביא את הספרון. מה רגע? קיצר, ההונאה ממשיכה. רגע, פה צריך להיות ספרון, או נחביא את זה בטוטו, שזה המקום היחיד שמיכל לא מחפשת. בבית כי זה ממש לא מעניין אותה, אני איך להביא. מה אתה עושה? סתם צילום ככה, זה נקרא צילום עצמי. טוב, ככה זה נראה, ככה זה נראה, ככה זה נראה, וככה זה נראה, ככה זה נראה, ככה זה נראה, ככה זה נראה, אני לא אגיד כמו מה זה נראה. בעודי מכרסם פה חלק מהדברים, אנחנו נקבל פה קצת פרשנויות על הדברים, מה הולך להיות. פה יש בובה של קוף, כי אורן ומיכל זה קוף. עכשיו אני לא אפתח את זה כי זה ימצא אותם, כי הקוף יושב בלחץ, ברגע שתפתחו את זה ויבצעו, יקפצת החוצה. פה יש ממתקים, הרבה ממתקים, זה סוכריות ג'לי, זה טוב, רגע, זה מאוד טוב, אורן. תודה. רגע. פה, אורן כתב ברכה, החביא אותה בזה של הלוטו. זה ארוך מדי, הייתי קורא את זה, אבל זה ארוך, אין לנו זמן. אני כבר בכינוח. פה יש בובה קטנה יפה של מלאך, מיקי אוהבת מלאכים. עכשיו פה, שהיא תחשוב שיש פה משהו בפנים,
אכלת אותה, ויקטור. תודה. מה זה? מה זה? רוחות. יאללה, לכל הרוחות. טוב, זהו נראה לי בינתיים, לא? רגע. אנחנו... אפשר להיפגש במבזק הבא. כן. רגע, יש עוד משהו? יש פה איזה משהו קטן. מה? זה לא חשוב. זה לא חשוב. מיכל, אם את אומרת לא, אנחנו נפתח לך את התחת. בשביל זה התכנסנו פה היום. סוכרות טעימות, אני אקח אותך. כן. טוב, ייגמר לי המקום, חבל. שילמנו. מגן איתך. טוב, עשיתי בטעות וידאו, אז ככה זה צריך לראות, בקיצור. רק בלי טל תוקע פה אצבעות תביא! בוא'נה, עכשיו זה כל העדויות פה מצולמות. תביא קולה. אנחנו ילדים. טוב, בוא נסגור את הוידאו. שוט. אורן ומיכל, מה העניינים? זה לא עובד, זה כן עובד, איזה קטע. רציתי להגיד לכם המון מזל טוב, כמו שאתם רואים אנחנו שואפים פה אליום, חסידנו לכם יפה את החדר. ואת האמת אין לנו כל כך מה להגיד, אני נורא אוהב אתכם את שניכם, ושיהיה המון מזל טוב. ג'יקו. שלום. לא, רגע, זה לא עובד. זה כן עובד. כן, עמוק. עוד. יאללה. טוב, אז המון מזל טוב שיהיה לכם. אנחנו משתעשעים פה עם אליום. סופר מצחיק. משחקים עליי חופשי. ומזל טוב. זהו, נגמר. אורן ומיכל, שיהיה לכם המון מזל טוב, הכי צחוקים שבחיים, אתם נקראים על החיים האלה, אני אומר לכם, פצצות לגבות, רק צחוקים, שיהיה לכם באמת, אושר צרוף. אין על השעמום שלנו. יאללה. נו יאללה. כאילו זה כאילו זה לא בכלל. מה עוד? נגמר. עוד שוק אחד. נגמר. לא ממשיכים את שיהיה המון מזל טוב. מה זה? זה סוחו, יאללה, נגמר. נו, איזה מזל טוב, משהו. רגע, מילות סיכום מבצע מכת שמש. המבצע הוכתר לפי דעתי בהצלחה. כוכבים. איך שכנע אותה להגיד לו כן? כן. מיכל, תגיד לי. התאמצנו, אני כואב לי פה מהפתיחה של הבלונים של ההליום, לפי דעתי קיבלתי הרעלת הליום. דיר בלך. תראה, רואים את הסרט הזה, אמרה לו לא. סתם ברור שתגיד לו כן. אני אמרתי לדניאלה, תופס אותו בצווארון, אומרת לו, מה לקח לך כל כך הרבה זמן? לא, האמת שאם להתחתן, אז רק עם אורן. אמיתי, חבל שעכשיו הוא צריך להתחתן איתך, כי היו פה תוכניות, בנינו בניינים. אני אשאר עם עודד כנראה. אורן, ואם בסוף קיבלת הרגליים קרות, אתה יודע מה קורה? תחת. קיצר, הסרט נעשה בכיכובם של טל ציטרום. אני אצלם אותך, נו. יופי, עכשיו אתה היית אמורה להיות כאילו. דניאלה. ועודד בנו, כפיים. יאללה,